המוח שלנו עובד ללא הפסקה. אנו קולטים כמויות עצומות של מידע ומאבדים אותו בזמן קצר ובצורה שהכי יעילה לנו. לכן, לעתים קרובות אנו מאבדים בצורה שגויה את המידע. מכניסים מחשבות שליליות ואמונות שמגבילות אותנו. בדקות הקרובות תוכלי להתחבר לכוחות שבך, להעצים את הביטחון העצמי, להוסיף עוד כוח ועוצמה חיובית. תוכלי להקשיב להצהרות האלו לפני השינה, או ישר בבוקר בתחילת היום, או בכל רגע שתזדקקי לזריקת אנרגיה, לפרץ של ביטחון עצמי, של חוזקה ועוצמה. תוכלי להקשיב לגופך, לתחושות בידיים, ברגליים, בבטן, בגב, לשחרר מעט את הכתפיים, להניע במעגלים את הראש, וקחי נשימה עמוקה כדי להתמלא באנרגיה ובכוח. הוציאי את האוויר באיטיות. יש בך כוחות עצומים. את יכולה להצליח בכל מה שתעשי. את נמצאת בשליטה ומחוברת לעצמך. הרצונות שלך הולכים ומתחדדים. את מדייקת את המטרה שלך, את הרצונות, השאיפות והחלומות. את יודעת שיש בך עוצמה וכוח. את בוחרת החלטות שהכי נכונות לך, ואת עושה זאת בביטחון ובשלווה. את חיה בידיעה שאת השולטת על החיים שלך. את בוחרת את הדרך שתלכי בה. ואת עושה זאת בעזרת החוכמה האינסופית שלך. את מתחברת לאינטואיציה הפנימית שבך. את יודעת בדיוק מה טוב בשבילך. את יודעת מה עוזר לך וממה את יכולה להיפטר. את משחררת דברים שכבר לא יעילים לך. את נשארת מחוברת לעצמך. את נאמנה למחשבות שלך. את נאמנה לאמונות שלך. את מחוברת לערכים שלך. וברגע שאת נאמנה לעצמך, את עושה את ההחלטות הנכונות והמדויקות ביותר. כל דבר שאת עושה זה ממניעים טובים. הכוונה שלה חיובית. את רוצה להמשיך לגדול ולהתפתח בחייך. את חזקה ועוצמתית. את מלאה בביטחון. ואת מרגישה את הביטחון בכל גופך. הרגליים שלך בטוחות ויציבות. העמידה איתנה וחזקה. יש בך שמחה ונכונות לעשות את הדבר הנכון. את יודעת שאת חזקה ועוצמתית. את בטוחה בעצמך וביכולות שלך. את מכירה את היכולות והחוזקות שלך. את יודעת בוודאי שתוכלי לחזק את עצמך יותר ויותר. את בטוחה בדרך שלך. את יודעת שאם חסר לך משהו, תוכלי להשלים אותו. את יכולה להגשים את החלומות והשאיפות שלך. את נמצאת במקום הנכון ובזמן הנכון.
גופך ומוחך נמצאים באיזון מושלם. זה עוזר לך להעמיק את הביטחון בעצמך. הכל קורה בזמן הנכון ובמקום הנכון. הכל קורה בשבילך. את יודעת שאת בדרך הנכונה. בכל יום את הולכת וגדלה. את מתחזקת מיום ליום. את משתפרת במה שאת עושה. את הופכת למצליחה בדיוק לפי החלומות שלך. קחי נשימה עמוקה. הרגישי את הכוח והעוצמה שיש בך. הרגישי את היופי שלך. את הביטחון שהולך וגדל לצמחת החיים שבך. את הידיעה שאת עושה את הדבר הנכון. תוכלי לחזור בקול או בלב על המשפטים הבאים. אני חזקה ועוצמתית. יש לי ביטחון בדרך שלי. אני יודעת מה טוב בשבילי. אני אצליח בכל מה שאבחר לעשות. אני מחוברת לאינטואיציה שלי. אני מחוברת לאמונות שלי. אני מאמינה שאצליח בכל דרך שאלך. אני מאמינה שאצליח בכל משימה שאבחר לעשות. אני יוצרת את המציאות שלי. אני בונה את החיים שאני רוצה לחיות. אני אוהבת את עצמי. הגוף והמוח שלי יודעים לעבוד בשיתוף פעולה. הם עושים הכל כדי שהיא מאושרת. אני ממשיכה להיות בריאה וחזקה ומרגישה ביטחון. אני מרגישה עוצמה. אני אמיצה. אני משמעותית עבורי ועבור העולם. אני אגשים את החלומות שלי. אני יודעת שכל מה שאציב לעצמי נכון ומדויק. אני בטוחה שאצליח בכל דרך שאלך בה. אני יודעת שאני מקבלת את ההחלטות שלי מתוך חוזק ועוצמה. מתוך הסתכלות נכונה ומדויקת. אני נפטרת מכל מה שכבר לא משרת אותי. ואני עושה זאת בביטחון ששפע יגיע לחיי. אני יודעת שאני אבחר את ההחלטות שהכי נכונות לי. אני מחוברת לכוח הגדול והעוצמתי שנמצא בתוכי. הכוח הזה ילך ויגדל. הוא יתעצם ואני איתו. אני אצליח. קחי נשימה עמוקה.
תני לכל המשפטים האלו להדהד בתוכך. תוכלי לבחור את האמונות, את הכוחות והעוצמות שנמצאות בך. תוכלי תמיד להתמלא בעוד אנרגיה או ביטחון. שימי לב לגוף שלך, איך הוא מגיב עכשיו. שימי לב לעוצמות שלך, כמה הם גדלו. תני לתחושה הזאת לנוע בתוכך, לצמוח, לגדול. את מלאה בביטחון, רוגע, שלווה. וזה הזמן להתחיל להניע את הגוף ולשים לב עד כמה תחושת הביטחון הלכה וגדלה. לקחת נשימה עמוקה ולהרגיש עד כמה את מרגישה חזקה ועוצמתית. ותוכלי להמשיך ולהרגיש את הביטחון שנמצא בתוכך. בהצלחה.